תגידי לי, מה היה קורה, לפי דעתך, אם היוונים היו מנצחים את המכבים? אוי ואבוי, אוי ואבוי, מה היה קורה? מה היה קורה? כן. היה אסון. אנטיוכוס, אנטיוכוס, עולה, עולה, עולה. מישהו יכול על המכבים? בכל מקרה היהודים תמיד מנצחים בסוף. המכה האחרונה אנחנו נותנים. מי זה המכבים והיוונים? של איזה שנה זה? בדרך אגב, המכבים הביאו את ה... נו, דמוקרטיה. תפוחי אדמה בלי גרעינים, רק היום בלי גרעינים, 7 שקל קילו. אל תקנו אצלו בשר. הבשר מקולקל, הבשר, הוא מוכר חתולים. אני יכול לקבל ממך דמי חנוכה, בבקשה? תן לי דמי חנוכה, נו. אתם נסיים לא נותנים שום דבר. אני אתן, למה לא? אני קצת קמצן, אבל. אתה נפלת על הבן אדם שעושה מצוות. איזה מצוות? מה המצווה האחרונה שעשית? שאני מדבר איתך. זה ריח של איזה... ריח של דג. עכשיו תגיד לי, אתה מוכר רק דלת? דלת ושום. איזה נר של חנוכה אתה הכי אוהב? מצבח עוד. נר אחרון, אני אוהבת שזה מלא ויכולים לצלם. לצלם. נר ראשון, הבת שלי נולדה בנר ראשון. איך אומרים נר ראשון בצרפתית? זה טוב. גוד חנוכה? יס. אין קריסמס? נו, באמת, מה, לא קריסמס, נו, באמת, נו. אני לא משרד הפנים, נו. הלכתי מפולניה לצ'כיה, ומצ'כיה לאוסטריה, ומאוסטריה לאיטליה, ובאיטליה עליתי על האונייה. רצינו לשאול מתי יוצאת האונייה. יהודה היה נחמד? היה איש נחמד, יהודה מכבי, נכון? הייתם משחקים ששבש? אני אוהב את ביתר ירושלים, לא יעבור כלום. איפה הגז? כן. אתה לוקח, זה רברס. זה רברס. איפה הקריות אוויר? איך נוסעים פה, בעל הבית? איך, ככה? ככה, כן. הופ, רגע, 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 רגע. רגע, מה עושים? עזוב את היד! יא אלוהים, תעזוב את היד! סליחה, מצטער, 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 אדוני. מה מצטער? כן, זהו, זהו. עכשיו, דפקת לי את הגלגל, זהו. זה ייכנס הקטע הזה? זה חייב להיכנס. נו, דבר. רגע, רגע, אדוני.